אשתך. אני מרגישה שלא אכפת לך ממני, היא אמרה. אני מרגיש שאנחנו צריכים לעשות אהבה. אמרתי. הבטחתי לה שאם היא מצלצלת פעמיים, סימן שזה דחוף. סוף, הרכה הדרושה על מנה? אין... אין אופציה לפילגש. אני מרגיש שאני אוהב אותך יותר ממה שאת אוהבת אותי, אמרתי. את רחל? כן. בת כמה את?